סיפורנו מתחיל בשטייטל בשם פמפיקו. שם רבנו, הבלדלמן שנודע ריבל בלדל, נוהג היה להכין בלדל לחלמוילים המקומים. קינדרלך רבים עברו תחת להביו של ריבל בלדל, אך הוא עצמו נותר ללא קינדר משלו. הוא היה מתפלל ומבקש מאבא שבשמיים, תתה, תעשה לי ילד. אוי, דרייבל קטן, כוך עבר שאין איזה קינדר שישחק בך. עד שיום אחד, בני ראשות של חנוכה, הכל השתנה. ומתוך הדרייבל של רייבל בלדל, נברא קינדר דרייבל. קינדר דרדל הצדיק שיחק לו לנתו, כשלפתע שוב הכל השתנה, אבל אחרת. אני מתתיהו הכהן, מנהיג החשמונים, ואני הגייסט של זה הדריידל דריידל. זה נייס. הקינדר נהיה רב, וריבל דריידל החל בקיום מצוות הדריידל דריידל שלך. רבים ברחבי תבל מתחרים זה בזה על תואר הדריידל בלדל מייסטר. חשמונס בדרכתו של רייבל דריידל הם הגיבורנו כיום. עקיבא מנהיג החבורה, האוחז בגייסט המקורי מתתיהו הכהן. הילל המרפא כל מחלה, והגייסט שלו הוא הרמב״ם. ינקל, יש לו מזג חם ואת יואב בן צרויה. הירשו, הגאון הטכני, שמהרל. מוישל, חמוד. דריידל בלדל. השלחת המכריע בעיצומו. מוישל משטייקן חשמוינס מנסה לעמוד בקייסב של שולץ משטייקן טיילסרס. האם הוא ייקשל? האם זה סופו של מוישל הקטן? האם השטייקן שלו ינדו אותו לנצח? מוישל, תחזיק ממד! אין לו אמונה בדריידל. קדימה, מנדריד! קינדרלך, יש לנו עוד הרבה השלחתם לנצח בהם. השלחתם קשים, מפחידים, מתגרים, חסרי רחמים, השלחתם איומים ונוראים. פתאום אתה מסתכל בושלך, לא היית מוכן לזה, העיר, עכשיו אתה מיד כי הפסדת בשלחת. אתה רוצה להיות הדריידל בלדל מייסטר, האירשל, אז כדאי שתנצח בשלחת. יהיו שלחת בעיר, שלחת במים, שלחת שבר לך מפה ושלחת שבר לך משם. הנה בראש שלחת גדול, זה ירוד ינקל, לא ליפול. בסוף מה שיגבור אתכם זה השלחת. ואתי ראש ולא עליו כס השלחת. שלח מהגיהנון זה מה שזה. שלח מהשעור, שלח מהשעור. ובזאת, המסע של חשמוינס רק מתחיל. האם הם יקשלו או שמא יהיו דרקס? כל זאת ועוד בפרקים הבאים של דריידל בלדל.